קדימה, לפרק, להוריד למטה. בוא עוד משחק. לא רוצה. מה תעשה לי? הייתי קורא אותך, יש לך מזל. בטוח. בטח, בטח. קדימה, על עוד 2 בירות. בוא, סרבין שלך. מה עכשיו? אהלן, מה העניינים? שכחתי פה את הזה שלי. לא. בסדר. יונה, אחלה שולחן. כן. 21:10 ואתה חייב לי בירה. לי 2. עכשיו תורי. רגע, אני רוצה את עוד משחק, רגע. עכשיו תורי, חיכיתי, נו. שולחן שלי, תעזוב את זה, תעמוד בצד, כן? מה תעשה? אין מה לעשות. קדימה, סרבין שלך. זה לא היה נט! היה נט. היה נט. בסדר, שחקו כבר, בוא'נה, אני מתייבש פה, שחקו, נו. שלום, אנחנו מתרימים להקים. בואנה, זה היה נט. איזה נט? זה לא היה נט. רק הוא יגיע לתור שלי, אני קורע אתכם. שמענו עליך, אתה כבר חייב לי 5 שוקו. אתה יודע, אתה לא משחק ממה שאתה אומר. כאילו, איך זה להפסיד כל הזמן?